מתארגנים ליום הולדת! היידה! נו. מה היה? אני חצי ערום. אתה בא איתי! אתה בא איתי! מה עשית? מה עשית? לא יודע מה יש לו. יש לי את המשקפיים היפות. היה שם מישהו? פאק, מה זה? חגורה. אני חצי ערום עוד פעם! הנה, ואנחנו ביום הולדת, איזה כיף. בוא כבר. אני ואחמד, כן. לא קראתי לו בשם. סתם עשיתי. אז היום אנחנו הולכים לעשות פעם אחת לייב. איזה כיף. אמן. אמן. פיתה תהיה בריאה. טוב, יאללה ביי, משעמם.